רוצה לדווח על נהדר? אח שלי, עודד צור, בן 38. קובע את שעת המוות, 9:55, 17 פברואר, יום רביעי. יש לך במקרה מושג מי שוכב פה? זה בעלי, עודד צור. יום יפה היום. יש הרבה תאונות בירושלים עכשיו, לא רומי? הרבה התאבדויות שנראות כמו תאונות. הילדה שלך בבשה היום לכיתה. כובע חדש. אתם, המשטרה, סוגרים המון תיקים מחוסר עניין לציבור. רצחת את בעליך היום. אני לא רצחתי אף אחד. שאני אמות. אסור לך להסתבך בבלגן הזה. דפנה חיה בחטא ובניאוף. רצונה. הערב בשעה 9:00. אתה גבייה. עורך דין דפנה צור. עוקבים אחרייך, בהם ושחורה. שני בני ערובה, אשתו של אחד מהם בדרך לשם. דברים הבאה שלך, רציתי להבין מה קורה פה. מסתכלים עליך. אבל למה? את צריכה להחליט, דפנה. שאלה אם את עדיין אוהבת אותו. הכל עסקים, משה. יהיה בסדר.